שלום גולשי האתר. את האיגרת המצולמת הראשונה שלי אליכם אני רוצה לפתוח בברכות לשלושה חברי כנסת חדשים שהם אנשים עם מוגבלות, אשר המוגבלות היא חלק אמיתי מזהותם, ושוויון הזכויות של אנשים עם מוגבלות הוא חלק מרכזי בסדר יומם. אילן גילאון ממרץ, דוד רותם מישראל ביתנו ומשה מוץ מטלון מישראל ביתנו הם התקווה שלנו בכנסת הבאה. והאתגר הראשון הניצב לפתחם הוא אתגר תקציב שנת 2009-2010 כנראה, שיבוא במשותף ויקבע את סדרי העדיפויות עד תום שנה הבאה. יש להניח שפקידי האוצר וקברניטיו ינסו בחסות המשבר הכלכלי לפגוע בנו או לא להמשיך במסלול של קידום השוויון ונתינת הכלים להשתלבות אמיתית בחברה. עליהם יהיה לעצור זאת יחד איתנו. אני מברך אותם כפי שאמרתי ומצפה לעבודה מאומצת ואמיתית כדי לזכות ברשת ביטחון אמיתית מכנסת ישראל.